אם יש לנו מנחה שקצת מסתבך עם כל הנושא של להוסיף משתמשים חדשים, מורים חדשים לפתרון הלמידה שלו, אז יש לנו כמה דברים. קודם כל, גם אנחנו יכולים להוסיף משתמשים. אנחנו נכנסים לפתרון הלמידה, לשונית משתתפים, יש פה הזמנת משתמשים, וכאן אנחנו מזינים את המיילים שלהם. בכל שורה, מייל נוסף, אפשר לכתוב אפילו 10, 20, 30 מיילים, אין לזה הגבלה, וצריך להפריד כמו שכתוב כאן באמצעות נקודה או פסיק, או פסיקים, או רווחים, או שורות חדשות. אני תמיד הייתי מעתיק את זה בשורות חדשות, כי הטבלה שמורידים מהמצפן אפשר להעתיק מהאקסל את כל המיילים, ולהדביק אותם פה. עכשיו לשים לב טוב לקטגוריה, אם זה מורה רגיל שמשתלם, אז אנחנו עושים קטגוריה של מורה. אם אני רוצה לשייך את המנחה לקורס, שזה כמובן צריך לעשות בהתחלה של הקורס, אז אנחנו עושים הזמנת משתמשים, מנחה, שמים את המייל שלו בלבד, ושולחים לו זימון, הזמנת משתמשים. הוא מקבל התראה במייל, ומאז יש לו גישה. יש לו גם קישור משם, ותהיה לו גישה. אז זה למנחה, וזה ללומד, זה לא יצא לי באמת כל כך להשתמש, וזה מנהל קטגוריה, הכוונה זה משהו יותר ממנחה, גם אני לא זוכר שיצא לי בתפקיד שלי, לתת למישהו הרשאה כזו של מנהל קטגוריה. אז נכנסתי פה גם לעניין של ההרשאה למנהל. המנחה עצמו, מהרגע שאנחנו מגדירים אותו כמנחה, אז הוא בעצמו גם יש לו את הגישה הזאת. הוא גם יכול להיכנס כאן למשתתפים, ולעשות הזמנת משתמשים, ולהוסיף, לעשות קטגוריה של לומד, ולהוסיף פה מיילים, ולהזמין את כל המשתלמים שלו, להיות בקורס. מעבר לזה, אפשר לאפשר לתלמידים, למורים שמשתלמים, להירשם בעצמם. את זה איך אנחנו עושים? אנחנו חוזרים כאן לקורס, ויש לנו, כאן במשתתפים, יש לנו פה, משתתפים ושיוך לתפקיד, יש פה משולש קטן. לוחצים על זה, ונכנסים לשיטת שיוך לתפקיד. כאן יש שיוך עצמי, אנחנו צריכים לבטל את הקו הזה שנמצא על העין הזאת, ולהפוך את זה לפעיל. עכשיו, המורים בעצמם יכולים לגשת לקורס, ולהירשם אליו. אני אחזיר את המצב לקדמותו, זה כל מה שצריך לדעת לגבי זה.